עד כה דיברנו על פונקציה ליניארית, קו ישר. כרגע בואו נדבר על פרבולה. קודם כל המשוואה של פרבולה כתובה על ידי y שווה ax בריבוע פלוס bx פלוס c. היא נראית בצורה של חצי קשת. כאשר ה-a שלנו, המקדם של ה-x בריבוע, גדול מ-0, הפונקציה מחייכת. כאשר ה-a שלנו קטן מ-0, המקדם של ה-x בריבוע הוא בוכה. מה שאפשר בעצם להסיק מהסיפור, למשל בדוגמה הבאה, y שווה 3x בריבוע פלוס 6x פלוס 5, המקדם שלנו גדול מ-0, חיובי, ולכן הפונקציה מחייכת. וכאשר ה-a שלנו הוא שלילי, הפונקציה היא בוכה. דבר נוסף שאפשר להסיק בעצם על הפרבולות האלה, זה למצוא את הנקודות הקיצון, הקודקוד שלהם, או הכי נמוכה שקיימת בגרף, או הכי גבוהה שקיימת בגרף. איך אנחנו מוצאים אותם? על ידי נוסחה שאומרת x קודקוד שווה למינוס b חלקי 2a. זהו b, זהו a. כאשר אני בא ואני מוצא את ה-x קודקוד, שזה בעצם ה-x הקודקוד שלנו, אנחנו רוצים למצוא גם את ה-y קודקוד. יש לנו את ה-x קודקוד, רוצים למצוא את ה-y קודקוד. ה-y קודקוד, ניקח את ה-x שקיבלנו ונוסיף אותו בתוך הפונקציה המקורית. בואו ניקח בעצם את שתי הדוגמאות שרשומות על הלוח וננסה למצוא להם את ה-x קודקוד ואת ה-y קודקוד. פונקציה ראשונה, נסמן אותה ב-1. מה אני בעצם עושה? מינוס b, מינוס b הוא מינוס 6, חלקי 2a, חלקי 6, 2 כפול 3, שווה למינוס 1. ה-x שלו הוא מינוס 1. בואו נציב אותו בתוך הפונקציה המקורית שלו. y קודקוד שווה בעצם למה? ל-3 כפול מינוס 1 בריבוע, פלוס 6 כפול מינוס 1, ועוד 5. יש לנו כאן בעצם y קודקוד שהוא שווה בעצם ל-3, מינוס 6 פלוס 5. 3 ועוד 5 הם 8, מינוס 6 הם 2. לכן הנקודה שלנו היא בעצם מינוס 1, 2. ככה מצאנו בעצם את נקודת הקודקוד של הפונקציה הראשונה. כרגע, כדי שאתם תוכלו לפתור את התרגילים, רשמו לכם את הנוסחאות שתכף יופיעו על המחשב, ובעצם בתרגיל הבא ישמו אותם. שיהיה בהצלחה.